חברת הכנסת אפרת רייטן, שלום, מה שלומך? כן, בסדר גמור. מפלגת העבודה, את כאן איתנו בדיון. לפני שאנחנו נתחיל את השאלות, אני רוצה להראות לך קטע קצר מנאום הבכורה שלך בכנסת. בואי נצפה. וגם נשכחה קצת העובדה שרוב אזרחי ישראל מאמינים בערכים האלה, ואפילו מצפים שאנחנו ננהג לאורם. הערכים האלה שכולנו מסכימים עליהם, הם ערכי מחנה השמאל. הביטו בי, השמאל, איננו נורא, לא מסוכן, לא אכזרי. גם איננו קללה שתרדוף אתכם עד יומכם האחרון. אני גם לא חמוצה, ספרו לכם כל ילדי שנות התשעים, ודאי שלא אנרכיסטית, עורכת דין שומרת חוק אני. נראה באמת כמו לפני גלגולים. זה מזמן כבר, אה? שתי כנסות. כן, לפני שנתיים וחצי בעצם. זהו, הסתגלת ככה לעבודה הפרלמנטרית ולחיים הפרלמנטריים? אני חושבת שבאופן די מהר הסתגלתי למקום הזה. אני סביר להניח שגם החשיפה התקשורתית שהייתה לי קודם, וגם כמובן עריכת הדין והמשפט, עזרה לי מאוד מאוד להתאקלם. זה מצחיק אבל שראיתי את זה עכשיו. וראיתי את לוין, שהוא היה אז יו"ר הכנסת. כן. ואני ככה חושבת על הסיטואציה הזו, ואומרת, יאללה, כמה עברנו מאז. זהו, קצב האירועים מטורף. האמת היא שגם עבור עיתונאים זה... עם כל מערכות הבחירות זה עדיין מטורף מה שקרה בשמונה חודשים האחרונים. אבל תגידי, מאחרי שאת בפנים, זה היום נראה לך יותר קשה ממה שחשבת, לפני שנכנסת ככה בסערה לתוך המערכה הזאת? אז לא חשבתי. Uh, פשוט פעלתי, ואני מרגישה שזה מה שאני עושה כל הזמן. אני אפילו, אין לי... אמרת נכון, אין זמן אפילו לעכל את קצב הדברים. אז אני באמת uh, מרגישה שהתמזל מזלי להגיע, קודם כל לקואליציה ו... לכהן בשני תפקידים כל כך משמעותיים, גם הייתי יושבת ראש ועדת עבודה ורווחה וגם חברה בוועדה לבחירת שופטים, תפקידים מאוד מאוד וגם משפיעים. וגם יושבת ראש הסיעה. ובכנסת הזו mm. גם יושבת ראש הסיעה וגם עוד הרבה באמת חיים. ועדות אחרות. אז התמזל מזלי להיות במקומות מאוד משפיעים ולהביא את כל סל הכלים עכשיו אולי. עכשיו תראי, את בעצם לא טיפוס מתעמת, קונפרונטנלי, את לא אחת ש... מעליבה אנשים. את אמרת גם באחד הנאומים, ההפסד של צד אחד הוא הפסד של כולנו. אין תוחלת בוויכוח בשביל ויכוח, אפשר לראות גם את הקטע הזה. אה... אין עלינו. תוחלת בהתאהבות בוויכוחים, בלעומתיות ובהתנצחויות. ההיסטוריה כבר לימדה אותנו שזאת הדרך הבטוחה לאסון. כל ישות מדינית שקמה, נחרבה בשל סכסוכים פנימיים, מריבות. שנאת אחים והיעדר פרגמטיות. אני מאמינה שחובתנו לייצר שותפות. חרף ההשקפות השונות, חובתנו לבנות מחדש את האמון, להכיר בכנות בכוונות של עמיתינו, להבין שכולנו חפצים בטוב, גם אם בדרכים שונות, ולסייע זה לזו. אני אגיד את זה גם כמי שמתבוננת המון שנים מהצד בפוליטיקאים. את עוברת כאשת פשרה, את לא עוברת כאישה שבאה לריב ולהסתכסך אה, עם אף אחד. ואני שואלת אותך, בעצם מפלגת העבודה לא נכנסה לדיוני הפשרה בבית הנשיא, אה, כמעט מהרגע הראשון, אה, רציתם, אה, זה לא, זרקו אתכם החוצה או משהו כזה, ומהרגע הראשון לקחתם את העמדה של אין מה לבזבז שם את הזמן. אה, ואתם היום בסיטואציה, כמובן, אנחנו רואים את הקרע בעם, את הקרע בעקבות החקיקה. אתם כל הזמן אומרים, המטרה של השיחות האלו היא לבזבז את הזמן, אז איפה אפרת okay. של הפשרה? <אז>, אז ראשית, באמת, זה, זה אותו נאום שבחרת להראות את שני החלקים, וזה באמת מעניין לראות את הנאומים של חברי הכנסת, נאומי הבחורה, הבחורה שלהם. זה mm -hmm. כמו תעודת זהות, זה אני מאמין שלהם. כן. ואני עומדת מאחורי כל מה שאמרתי, אז זה באמת האני מאמין שלי. ואגב, במשך כל התקופה שהייתי בקואליציה, לכאורה, בכוח, בשלטון, חיפשתי את המקומות לראות את הצד השני. כשאני ישבתי עם יעקב אשר, או עם שמחה רוטמן, או עם כל אחד אחר, הבטתי באינטרסים ובכאבים שלהם, ולא תמיד הצלחתי, אבל לפחות הקשבתי, ולכן באתי ממקום של גישור. הייתי מצד אחד עורכת דין ליטיגטורית, וכן, אני יודעת לריב, תשאלו אותך, תראי כמה פעמים הועפתי מהחדר. גם בעריכה דין, בסופו של דבר, הרבה פעמים יוצאים החוצה למסדרון. או. אז ביד אחת אני באמת יודעת לריב, אבל ביד ש... שנייה אני יודעת לעשות הסכמים, וגם כן. עבדתי כמגשרת, ואין ספק שזה מאוד עוזר במקום של 120 איש שלא רואים עין בעין אחד עם השני, גם באותה מפלגה. ודיברת על כך, אה, והזכרת למשל את ההידברות בבית הנשיא. אני מזכירה לך שאני הייתי לעומתית לעמדת יושבת ראש המפלגה. כלומר, מירב לא רצתה לא ללכת, ואני מבינה את העמדה שלה, שהיא באה ואמרה, זה בזבוז זמן, למה לתת פה חבל הצלה? Anyway, ואני פניתי אליה ואמרתי אליה, אני חושבת שאנחנו מוכרחים להיות בכל זירה, בכל זירה, כדי לייצג את הציבור ואת העמדות. ראיתם אותנו בוועדת החוקה, איך ידענו להילחם, ישבנו בחדר, לא החרמנו, ונכנסנו. תגידי, אבל אנחנו רואים בוועדת החוקה בין המצלמה, ורואים במליאה בין המצלמה, ואז אנחנו גם יודעים... שיש לכם את המקום שקוראים לו הפרסה, ואתם כן יושבים שם מאחור, וכן משתפים פעולה עם חברי כנסת מהליכוד לצורך העניין, או מש"ס, ואתם סומכים עליהם לפעמים, כי אתם צריכים להעביר דברים, ואת גם עושה את זה. זאת אומרת, כמו בבית המשפט, יוצאים החוצה למסדרון, אחרי הפייט, סוגרים את מה שסוגרים. תראי, יש דברים שכן, ואני חושבת שדווקא בכנסת הזו, לרוב לא. לפחות... אין אה... לך דוגמה למשהו שכן סגרת בכנסת הזאת? אני אה, התחלתי את הכנסת הזו עם אותה, נקרא לזה, אנרגיה שבה אנחנו מכבדים זה את זה, יודעים לריב ולהתעמת אידיאולוגית mm -hmm. על מחלוקות, אבל בסוף אנחנו בני אדם וצריכים למצוא את, ה, את עמק השווה. ולכן, אה, למשל, הובלתי אה, תיקון היסטורי שרק התחיל דרכו, לצערי, בגלל הרפורמה או ההפיכה המשטרית וועדת החוקה, אז אין זמן לדברים אחרים, אבל כן הצלחתי להעביר. בתמיכת לוין, שר המשפטים, את התיקון של ביטול תקופת ההתיישנות בעבירות מין בקטינים, בקטינים. בעקבות עילת mm -hmm. צור והסיפור המזעזע כן. שלה שה... mm -hmm. שהיא... שהיא חשפה. זה היה בדרך של דיבור. זאת כן. אומרת, ישבתי ודיברתי גם עם לוין וגם עם שר המשפטים וגם עם רוטמן, והתחלנו להזיז את, את זה. וזה עבר קריאה טרומית, נכון? וזה עבר קריאה טרומית, הגיע לוועדת החוקה. זה נמצא עוקה, היום? ולא מקודם מאז. עשינו, אנחנו הכרחנו לעשות דיון אחד. באחריות רוטמן זה נמצא? בוודאי. זה נמצא, זה במסגרת ועדה שהוקמה אד הוק בשביל החוק הזה, בשיתוף פנינה תמנו שטו, שהיא עומדת בראש יש לך לא שם בקואליציה שותפים בכל זאת. עם מי את יכולה היום? מי חבר או חברה שלך שם? תראי, האמת היא, זה, אני לא מסתכלת עליהם כאל חברים. אין לי חברים שם, אני גם לא מחפשת כן. חברים. אבל אני יכולה לומר לא לך שיש ליכודניקים, קודם כל, כן, רוב המערכת הפוליטית מהקואליציה, נותנת בי אמון והערכה, והם לא... הם, הם רואים שבאתי לעבוד ואני מאוד מאוד עניינית. ואגב, מכבדת אותם אם זה בשפה ואם זה ב, mm -hmm. בסגנון. אז מי מהליכודניקים? אבל אני, יש ליכודניקים שמבחינתי הם הליכודניקים האורגינליים. דנינו? למשל, ד ואחרים. ד דלל? שבאים מאחורי הקלעים mm -hmm. <laughs> <laughs> כן. בפרסה, ומייחלים לזה שיום יבוא, ומפלגת העבודה mm -hmm. כן תשוב ותהיה. פרטנרית גדולה ורצינית, כי הם רואים בנו פרטנרים שפויים ומתונים, ושיום אחד נקים מפלי, ממשלת אחדות. אבל בעצם, תחדות. אותו דנינו למשל יוזמת חוק דרעי 2, או דלל שמדבר הרבה על לעכב את החציבה להסכמה. זה מורכב, למשכמה, אני תראי, בסוף הם בקואליציה. נכון, את ה... נוגעת פה בסיטואציה, אבל לכן הסיטואציה היא מאוד מאוד מורכבת. היום אני מסתכלת עליהם, אני לא... לא נתלית באף שביב תקווה, כמו שהרבה אנשים שעושים עכשיו ניתוחים פוליטיים, הנה יש את המורדים, לא את המורדים. Mm -hmm. זה לא מעניין. כי עכשיו הם כולם במשמעת קואליציונית, הם כולם נמצאים שם חיילים יש של יש נתניהו ושבויים. תופעה שהתפתחה לאחרונה, שאני חייבת להגיד שוב, בתור מי שמסקר את הכנסת המון שנים לא ראיתי בעבר. ברגע שרואים מישהו מהקואל... מהאופוזיציה, מהעבודה או מיש מי עתיד, מסתחבק עם מישהו מהקואליציה, לוחציין, מחבק, מברך mm -hmm. על... לידת ילד, או, או יש אבל במשפחה, ישר הציבור בזעם, כועס. אנחנו אנחנו נלחמים ברחוב? מה את, מה את מסתחבקת לי עכשיו עם דנינו פתאום על איזשהו זה, או אני לא יודעת, החוק הזה של העבירות מין בקטינים, ביטול ההתיישנות, בעצם כדי להעביר אותו לטובת הציבור, את תצטרכי ללכת ולהתנחמד, ולה, להתחנן למישהו שם כדי שיקדמו את זה. אז אני לא מוצאת את עצמי לא מתנחמדת ולא... אה, אני אחלק אולי את התשובה שלי לשתיים. אני לא נמצאת בסיטואציה שבה אני מרגישה שאני צריכה להתחנף או להתחנן. אני עושה את עבודתי mm -hmm. בטוטליות ובענייניות עד הסוף. ואם אתם לא רוצים לקדם, כמו שסיפרתי לך כרגע. כן. הרי אני יכולה לכאורה ללכת לרוטמן ולהגיד לו, אה, בבקשה, ובוא תעשה, וזה חשוב. מה הכלים הפרלמנטריים שלך היום כדי לקדם את החוק הזה? שיש לו הסכמה, את אומרת, בליכוד. אין לי שום כלים פרלמנטריים. רק לחץ... רק לחץ ציבורי, תקשורתי וכדומה. Mm -hmm. כרגע זה נכנס לצנרת, אני את שלי עשיתי, כן. אני יכולה עוד פעם להכתים אה, את... חברים של הוועדה כדי לקדם בעוד דיון, זה לא יעזור אה, מבחינת ה... את מרגישה שבגלל שאת ממפלגת עבודה, או יותר נכון, ננסח על זה, את מרגישה שבגלל שאת מהאופוזיציה, הם בכוונה לא יעלו את החוק הזה? לא, לא יודעת היום. אני חושבת שאפרופו מה שאמרת, שאני לא כל כך מתעמתת, דווקא לקראת סוף הכנס הזה עכשיו של הקיץ, <אח> היו לי מוטים קשים מאוד, גם עם רוטמן וגם עם לוין, <אח> שלפני כן עוד שמרנו על איזה <אח> כבוד. זרק אותך החוצה? אלף פעמים, אבל היא כנראה הייתה אחת יותר מדי. <אח> וגם קונפרונטציה שהייתה לי מול שר המשפטים <אח> במליאה עצמה, כשהעליתי את... חוק השוויון, את תיקון חוק כבוד יסוד אדם, היסוד כבוד אדם וחירותו, והניתחתי בו דברים מאוד מאוד קשים, והוא הטיח בי. אז אני מנסה תמיד לעבוד בכמה מסלולים, וזה קשה, אני חושבת שהכנסת באמת זה מקום שהוא מלמד אותך שאתה חייב לדעת לשים רגע את האימוץ שהיה לכם לפני רגע בצד. ולנסות לבנות כאן מסלול אחר כדי לקדם, נאמר, את החוק הזה או אחרים. יש היום שיתופי פעולה עם נשים בקואליציה? יש לך עם מי לדבר? את יכולה לדבר נניח עם... טוב, וולדיגר וסטרוק לא נמצאות בכנסת יותר, אבל בעצם מי שנשאר, קטי שטרית, או נשים אחרות בליכוד, על, על החוקים שאת רוצה להעביר? טלי גוטליב, יש לך שיח איתה? אם אני אומר, אם אני אדבר בהכללה, אז התשובה היא לא. קודם כל, התשובה היא לא. אני קודם כל כועסת עליהן, אני מאוכזבת מהן, אני חושבת שהן פוגעות בזכויות שלנו כנשים, הן פוגעות במעמד שלנו, הן מנרמלות. את שטרית גם פוגעת בזכויות... כולן. אני לא רוצה לנקוב בשם של מישהי, כולן, לטעמי, מנרמלות שנשים שוות פחות, שנשים צריכות להיות הרחק מהפוליטיקה, הרחק. מהצבא, מתפקידים משמעותיים, שהן מנרמלות את המסר הגברי אולי, שאין בעיה בשוויון בכלל היום במדינת ישראל, שאין פער בשכר בין נשים לגברים. הן מנרמלות את זה, וזה בעיניי איום ונורא. אין דרך להלך לגשת לגוטליב, לגשת אליה ללשכה שלה, לא לפרסה, בפרטיות, ולשוחח איתה, הגעת למצב כזה שניסית לדבר איתה על משהו? תראי... דיברתי איתה רק כשהיא העמידה את עצמה לוועדה לבחירת שופטים באותו יום, ובאתי אליה ואמרתי לה, מאיפה הכוח הזה בלעמוד מול נתניהו? אה, הערכת את זה? רציתי להבין מאיפה זה מאיפה זה מגיע, ממש דובבתי אותה בתוך המליאה. תמשיכי להתמודד, את מפצלת את הקואליציה. הייתי חייבת להבין את האירוע הזה. זה היום שהיא זכתה לתשואות, אני חושבת. ממש, ממש. אוקיי. אבל אני חושבת, תוך כדי שאת שואלת וככה, אני מנסה למצוא את האמת. אני שמתי די בצד את כל החקיקה הזו, הפרטית, או החקיקה שהיא באה ומנסה היום לעזור לאזרח. א', באמת לא בא לי לעבוד איתם. כן. אני לא נמצאת בסיטואציה שבה אני באה ואני אומרת, אני, קשה לי באמת באופן, בא, בא, באינטגריטי שלי, לבוא ולהגיד, אני משתפת פעולה היום עם הקואליציה הזו, שאני לא רואה בה דבר אחד, גרם אחד. חיובי לעתידה של מדינת אוקיי, עוד שאלה פרלמנטרית אחרונה שמטרידה אותי באופן אישי. הוועדה לביטחון לאומי, שאת חברה קבועה בה, בראשות חבר הכנסת צביקה פוגל, בן מפלגתו של השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר. זה מפריע לי, הוועדה הזאת לא מתפקדת, לא עושה שום דבר, אין ביקורת על המשטרה, שם זה בנייה יס-מנים של השר, מה הולך שם? קודם כל, את לא מבינה כמה את צודקת. למה אתם לא יכולים לעשות עם זה כלום? את לא מבינה כמה את צודקת. אתם מתכנסים? הוועדה מתכנסת בכלל? היא התכנסה בעיקר עכשיו בסוף המושב, היא התכנסה כי הכרחנו אותה להעביר את האיזוק האלקטרוני, אז הייתה שם התגייסות גדולה מאוד. אבל אני יכולה לומר לך שאני כחברה הכרחתי את יו"ר הוועדה פוגל לקיים כמה וכמה דיונים על האלימות המשטרתית, כי הבאתי לשם את האנשים הפצועים, הוא לא רצה. נעשת דיון אחד בנושא האלימות בחברה הערבית? עשינו דיון אחד, אני לא זוכרת אם זה היה שם או, ב... או בחוקה, עשינו גם, גם את זה, אנחנו, אנחנו הכרחנו את היו"ר. זה דיונים עקרים בסופו של יום. למה? כי... חברי כנסת, אין להם את היכולת, אה, אם את באופוזיציה, אין לך באמת את היכולת להשפיע על הרשות המבצעת, אלא אם כן את יו"ר הוועדה. כן. יו"ר ועדה... הוא, הוא, הוא תפקיד כל כך משמעותי בכנסת, בגלל שהשרים צריכים אותו כדי להעביר ומה חקיקה. ומה הפוגל, מה איתו? היה מפקד בכר בצבא, מה, הוא לא לך, מבין מה זה... אני אומרת לך, אכזבה גדולה מאוד. Mm. אה, אה, הוא שיתף פעולה, כי לא הייתה לו ברירה. אבל להגיד לך, הנה, הבאתי את, ה, את, את הפצועים שסיפרו, והביאו, את יודעת מה? הבאת, הבאנו סרטים. כן. עוד לפני חודשיים, הבאנו את הסרטים להראות, בואו תראו את האלימות המשטרתית. הוא לא הסכים להראות אותם בכלל. וגם כשהוא הוציא בסוף את המכתב, את הסיכום לשר, זה היה סיכום שאנחנו תלשנו שערות. כן. אמרנו, לא ייתכן שזה משהו משקף. חבל שהפוקוס הציבורי נמצא כל הזמן אצל רוטמן, ואף אחד לא יושב ומבקר אותו יותר, בתקשורת, אני מתכוונת. טוב, אני חייבת לשאול, את רוצה להיות יושבת ראש מפלגת העבודה? אני נמצאת בתקופה שבה יש הרבה מאוד מחשבות. ולא <אח> רו, לא רק... קודם כל, אין, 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 אין פריימריז, בואי נתחיל כן. בזה, אבל... למה אין פריימריז? אין פריימריז לפי התקנון, התקנון 14 קובע... 14 חודש לא 14 חודש לא. אחרי uh, בחירות? לא, יש, זה כנראה היה פעם, וזה שונה לפני מספר שנים, וזה okay. לא. אבל אני חושבת שזאת לא השאלה האמיתית, ואני אומרת בכנות, שכמובן שואלים אותי את זה הרבה, ושואלים אותי יום-יום, okay. ואני עונה בכנות שהמצב היום בפוליטיקה הישראלית הוא כל כך פלואידי, ואני מאמינה שעד הבחירות עוד באמת השתנו כאן הרבה מאוד דברים, כולל באמת בעקבות האנרגיה. המכוננת הזו שיש היום ברחובות, ומגיע לציבור משהו אחר, ואני אפעל באמת בידי, בכל יכולתי לעשות. גידי, ההחלטה של לא להתאחד עם מרצ הייתה החלטה מפלגתית? את היית מפלגת, שותפה לה? את שואלת את זה בגלל הרעיון של מרן מיכאלי. אז זה אני... מה שהיא טוענת, אני שואלת אותך אם את היית שותפה בתור החלטה מפלגתית לא להתאחד עם מרצ, אני... או, או שהיא מרחה אותנו, וזו הייתה החלטה אישית שלה. אני שמעתי את הרעיון שבוע שעבר, הופתעתי. התאכזבתי, ואני לא אגיד יותר שום דבר בעניין הזה. אבל את היית שותפה להחלטה לא להתאחד עם אני ארץ? אני אומרת לך שזה... אני מעדיפה להשאיר באח... את זה ככה. אם זה תלוי בך עכשיו, את מתאחדת עם ארץ השבוע? זה הרבה יותר מורכב, כי יש כל כך הרבה עכשיו זרמים, mm -hmm. וכל כך הרבה שיקולים, ויש לי שיחות, הנה כבר מפה, אנחנו הולכים לשבת ולשבת עם חברי הכנסת האחרים של המפלגה, okay. וזה נמצא על השולחן. Mm -hmm. אבל צריך לדעת איך לעשות את כל החיבורים ואת כל התכנונים, ואמרתי לך, המצב הוא פלואידי. וצריך לעשות את הדבר הנכון. אני, המחויבות שלי, זה לא עכשיו העבודה אומרת. המחויבות היא באמת, את יודעת, התמונה הזאת שיש פה מאחוריכם, okay. זאת המחויבות הענקית שלי, okay. של לדעת לעשות את כל מה שאני יכולה עכשיו נכון, לבחירות הבאות. טוב, תגידי, שאלה נוספת. יש היום בישראל כיבוש? יש ביהודה ושומרון כיבוש או אין כיבוש? אני חושבת שישראל כבשה את השטחים ב-67'. Okay. את יודעת למה אני שואלת אותך את זה? כי אחד ממובילי המחאה אמר לאחרונה שהנושא זה לא הכיבוש, שהוא לא רוצה להכיר בנושא הזה, כי זו מילה טעונה, זה משה רדמן אה. כמובן, אחד מהמובילים הבולטים. בסדר. והמחאה שכולם מפרגנים לה, הולכת על נושאים מאוד מאוד רחבים, ובעצם עוצמת עיניים, כאילו אין קשר. אני... תראו, אני, אני לא רוצה לשפוט את משה רד, אני חושבת שהוא עושה עבודה מדהימה כאחד mm -hmm. מהמובילים. ו... אני קראתי את הרעיון שהוא, שהוא נתן ככה לארץ. ברור שיש קשר להכול. ברור שמה שקורה בשטחים הוא דבר פסול. ברור שצריך למצוא לזה פתרון. אין בכלל שאלה. כשבאים מנגד ואומרים, האם כל מה שקורה כאן עכשיו החל רק בגלל הכיבוש, יבואו אנשים מנגד ויגידו, אבל בהונגריה אין כיבוש, בפולין אין כיבוש, במקומות אחרים אין כיבוש, ועדיין קורים תהליכים דומים של דיקטטורה, דיקטטורה במקומות כן. אחרים. אז להגיד לך שהתשובה היא אך ורק, התשובה היא לא. Okay. אבל לעצום עיניים... בפני מה שקורה, היעדר הפתרון להפך, הסיפוח הזוחל שמבצעת הממשלה, זה yeah. אסון גדול מאוד. תראי, את רואה היום בש... בשטחים ביהודה ושומרון את ההתחזקות הפרועה הזאת, ההלימה של קבוצות okay. של אנשים שהם חלק מכנים את עצמם מתנחלים, okay. חלק הם באים לגבות, לא יודעת את כל השמות המכובסים. יש קשר בין ההצלחה של הקואליציה בהעברת התחלת החקיקה של ההפיכה המשטרית לבין ההתנהגות הזאת? האם אני השני. חושבת שיש רוח גבית כן. ועידוד על ידי הממשלה הפשיסטית הזאת למה שקורה? התשובה היא חד משמעית <אז> כן. כל ממשלה שמעודדת תרבות מסוימת, אידיאולוגיה מסוימת, או שעוצמת עיניים מפני פשיעה... היעדר חוק, שלטון החוק, עליינות המשפט, כל הדברים, בוודאי שכן. הרי הם מעודדים את זה בצורה הכי גלויה שיש, הם אפילו לא מסתתרים. אז האם, לא צריך את המחקרים להפיל את הממשלה. מה עושים עם זה? המשטרה בידי מישהו מתוכם, משלהם? הממשלה הזאת היא בעיניי באמת ממשלת בלהות. אני חושבת שהיא באמת הסיוט הגדול ביותר של כל מי שנפשו חפצה. בקיומה ו... וחוסנה של מדינת ישראל כיהודית, דמוקרטית, ליברלית, אוקיי? כן. Okay. זה כמעט המראה השחורה, או הסיוטים הגדולים, ומבחינתי אני לא רואה את האלמנטים האלה יכולים להנהיג ולהבטיח את קיומנו כאן. לי זה ברור לגמרי שהממשלה הזאת צריכה לסיים את ימיה. כן. זה ברור לגמרי, אני לא רואה פה פתרון אחר. טוב, בואי נעשה קצת איזה ככה משחק אסוציאציות קליל קטן. Uh, אני אגיד ככה איזה משהו, ותגידי לי פחות או יותר מהר מה, מה עולה לך. נערבב את זה פוליטי ואישי קצת. אז קודם כל, זמן פנוי. שתדל. זמן פנוי. <laughs> הולכת להפגין? מה את עושה בזמן <laughs> הפנוי? <laughs> זה לא הזמן הפנוי, מבחינתי זה חלק מה, מהעבודה שלי ללכת ולחזק. ים? <laughs> אין, לא, לא הייתי בים שנים. <laughs> זמן פנוי, אני משתדלת. אבל את גרה ליד הים, לא? אז אני רואה אותו. <laughs> זה בערך שמה. אוקיי. <laughs> okay. אין לי הרבה זמן, יש לי מעט מאוד. אוקיי, okay. שנת 2048, יום העצמות המאה של מדינת ישראל. אני מסתכלת עליו בחשש גדול מאוד. אני חושבת שאנחנו נמצאים עכשיו באמת בשנים הקריטיות לגבי האופי של 2048. Mm -hmm. גולדה מאיר? אני חושבת שהיא הייתה דמות מאוד מאוד מכוננת עבור הרבה מאוד נשים וגברים. כן? אני חושבת שהיא, כן, היא סמל של מדינת ישראל, לטוב ולרע. אני הולכת לראות את הסרט בקרוב, אז אני גם מקווה שככה הפריזמה הזאת... Okay, זה, זה שאלה קודמת, זמן פנוי, סרט על גולדה מאיר. זה קיבלתי מהבת שלי בת 16, אמרה לי, תקשיבי, את נכון חייבות ללכת לראות את הסרט, okay. ובאותו רגע התחלתי להרים טלפונים לראות מתי אפשר ללכת לראות את הסרט הזה. אז... במעבר מאוד חד מגולדה מאיר, מיכל ינאי. <laughs> <laughs> האמת שלא ראיתי אותה הרבה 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 שנים, והיא שייכת לתקופה מאוד צעירה. <laughs> היה לכם <laughs> איזה איחוד, לא? שמעתי שהם עשו איחוד, זה נכון, אבל לא, זה כבר שייך, זה כמו שנשאל אותך, את זוכרת את הסרט מהבת מצווה? לא היה, כשאני רציתי, לא היה אז מצלמות וידאו, אז בואי, זה לא... אז אצלנו, אצלי זה בערך התחושה. הבנתי. משהו שאת מתחרטת עליו? אני מניחה שבטח אני אמצא הרבה מאוד דברים שאני מתחרטת עליהם. אבל אני בדרך כלל, אני לא בן אדם שמסתכל אחורנית. כן. ממש לא. זאת אומרת, אני כל הזמן חותרת לדבר הבא. לדבר הבא. ואז כשאני מסתכלת מדי פעם, כן, או מבינה דברים שקורים לי, אני מבינה שהיו שלבים בסולם <אח> הזה, שלפעמים זה כמו המשחק הזה של סולמות וחבלים, <אח> לפעמים את קצת נופלת למטה. אבל אחר כך את יכולה לעלות עוד פעם, אז זה בסדר גמור, ואני מקבלת את הכל כחלק מההכנה לדבר הבא. יפה מאוד, טוב. אפרת רייטן, חברת כנסת ממפלגת העבודה, תודה רבה לך שבאת אלינו לראיון. תודה רבה, תמר. לפני שנסיים, נזכיר לכם את דמוקרסיה, אפליקציה החדשה של דמוקרט TV. כל השידורים שלנו, מההפגנות ומהאולפנה, יישאר לטלפון שלכם. אתם מוזמנים ומוזמנות להיכנס ללינק שמופיע בתגובות ולהוריד את האפליקציה. תודה לצופים ולצופות, ותודה מיוחדת לשותפים ולשותפות של דמוקרטי TV. הערוץ הזה קיים רק בזכותכם ובזכותכם.